כפי ששמעתם, אני גר במחנה פליטים, שם נולדתי ושם גדלתי. זה מקום מאוד זמני, מחנה פליטים, שתחנת מעבר ממקום למקום, אבל המשפחה שלי באה בעקבות מלחמת 48, המשפחה שלי באה גורשה מכפר ליד בית שמש שנקרא דיר רפאת, והגיע על המחנה הזה. חלק גדול מהמשפחה נשאר פה וחלק אחר הגיע לירדן והגיע לכל מיני מקומות. אחרי מלחמת 67 חלק מהאחים של אמא שלי היו בירדן, חלק של אמא שלי היו בירדן. שניים מהדודים, אחים של אמא שלי, אחרי מלחמת 67 מחליטים להתגייס לשורות הפתח ומחליטים לחזור חזרה, כמובן דרך הגבול עם ירדן. הראשון שניסה לחדור נהרג ונקבר במקום, השני נפצע ונעצר אחרי התקלות עם הצבא, נעצם. זה כל זה בשנת 68, אחרי מלחמת 67. אני לא הייתי. הדוד שלי נשפט לשנים בכלא הישראלי, נתגלגל קצת מהר. בקיצור, אחרי כמה שנים בכלא מחליטים ביחד עם אסירים נוספים, הדוד שלי יחד עם אסירים נוספים מחליטים לפתוח בשביתת רעב. זה היה בכלא נפחה בשנת 80, מחליטים לפתוח בשביתת רעב כדי לשפר את תנאי המחיה שלהם. הנהלת השב"ס נוקטת באמצעי שלפני ממש 35 שנה, שרק עכשיו היום אנחנו מתחילים לשמוע עליו כי הפך למאוד למודרני, שזה האזנה בכפייה. אז האזנה בכפייה, ניסו להזין את האסירים בכפייה, בעצם הזינו אותם בכפייה, והדבר תוך כדי הניסיון להאכיל את הדוד שלי בכפייה על ידי החדרת זונדה דרך האף, החדרת צינור דרך האף שיגיע לקיבה ואמור להוביל חומר נוזלי שמזין, אלא שהצינור הזה הכתיא את דרכו, ובמקום להגיע לקיבה תוך כדי התנגדות הגיע לריאות וגרם לדימום ומוות במקום. בזמן הזה אני בגיל 10, ואני תושב מחנה פליטים. בעצם יש לי מספיק סיבות להיות ילד בגיל 10, מספיק סיבות להיות ילד מורד במציאות, כי כל ילד שגר במחנה פליטים כמעט ונתקל באופן יומיומי או בצבא או בכל ממדי השליטה, הכיבוש והשליטה בכוח. בקיצור, למרות שהדוד הזה אני כמעט ולא הכרתי אותו, זה לא מישהו קרוב שיש לי איתו זכרונות ילדות, אלא מישהו שבשבילי היה דמות מאוד נערצת, דמות של גיבור שהקריב את עצמו, הקריב את החירות שלו למען העם שלו, זוכר אני שכשהייתי, אני לא זוכר באיזה גיל, 6-7, הכרתי אותו בביקור בכלא. אז כילד התעקשתי, רציתי, יש את הגדר, הטייל שמפריד בין האסיר למבקרים, ואז התעקשתי, רציתי להיכנס אליו כילד, רציתי להיכנס מעבר לגדר, ואז הוא אמר לי, תחכה, אתה עוד קטן, אבל תחכה, אתה עוד תגיע. ובאמת הנבואה שלו התממשה, כן. אז בגיל 10 קיבלתי את זה, את מותו של הדוד שלי, וקיבלתי בנוסף לזה עוד משהו שהוא בעיניי מוזר וקשה לכל אדם לקבל אותו, שלא הסכימו לתת לנו את הגופה לקבורה.
כאילו רשויות הכלא בזמנו אמרו שבגלל שהוא נהרג בנסיבות כאלה, ואז בזמנו בשנות ה-80 זה לא כל יום כמו היום, זה הפך לשגרה יום יום, לא, עד שמישהו נהרג בזמנו זה היה אירוע מאוד נדיר. לכן סירבו לתת לנו את הגופה לקבורה, ובעצם המשיכו להחזיק את הגופה 13 שנה. במשך 13 שנה החזיקו את הגופה, בדיוק עם תחילת ועידת מדריד, הסכמי אוסלו, שחררו את הגופה בהוראה של בגץ, אחרי 13 שנה. טוב, אני כילד מאוד מעורב אחרי הסיפור הזה, התחלתי להיות מאוד פעיל. מה זה פעיל בשביל ילד פלסטיני בין 10-11? פעיל זה ללכת לזרוק אבנים, זה הדבר שיש, וזה הדבר שכל ילד מרגיש שזה חובתו כדי להגיד משהו על המציאות הזאת. בהם בעצם מגיל 10 התחלתי לזרוק אבנים, וכמובן בכל פעם שאני מתקדם בגיל גודל קצת, גם האבן שלי גודלת כאילו, ובעצם התחלתי, המשכתי עם הדבר הזה עד שבגיל 12 בפעם הראשונה הצבא הישראלי החליט לעצור אותי, השבק הישראלי החליט לעצור אותי בגיל 12, אם כי מראה של הצבא לא מוזר לי, כי הצבא לפני כן עצרו את אבא שלי בעקבות מותו של דוד שלי בכלא, עצרו את אבא שלי וחקרו את אמא שלי וכמעט חקרו, כאילו רגיל שהצבא נכנס אלינו לבית, אבל באמת אף פעם לא דמיינתי שהצבא כל כך כוח גדול יבוא כדי לעצור אותי, אני. כאילו גם כשהעיר אותי וקמתי לא האמנתי שזה בשבילי, שכל זה בשבילי, התברר שזה כן בשבילי. אז בעצם בגיל 12 גררו אותי בפעם הראשונה לכלא הישראלי בצו מעצר מנע, גם בלי אפילו להאשים אותי במשהו, אלא כדי למנוע ממני לעשות משהו. מה זה מעצר מנע? לפני יום האדמה, שבוע לפני יום האדמה, עוצרים את כל האנשים שחושבים כאילו שהם אמורים לעשות דברים ביום הזה, או בכל אירוע מועד שהפלסטינים מציינים בהפגנות ובמחאות ובכל אלה, וכאלה יש המון, כן, יש לנו יום השהיד, יום האסיר, יום כל, ואני בעצם מגיל 12 עד גיל 15 ביליתי מקוטע לתקופות לסירוגים בכלא הישראלי במעצר מנע. אבל החוויה שלי עם המעצר הזה, עם המעצר הראשון, היא בעצם, איך אומרים, מכוננת מאוד. זה בעצם, למרות שהייתי ילד קצת, שיש לי את ה... אבל הקשר שלי עם החיילים, עם הצבא, הוא במרחק של זריקת אבן, במרחק של בריכה בתוך הסמטאות, אבל מפגש ישיר בעצם אף פעם לא היה לי, והמפגש הזה היה מאוד קשה, כי ילד בגיל 12 זה מאוד מפחיד, אתה מרגיש שלקחו אותך מהעולם שלך לעולם אחר לגמרי, יכולים לעשות לך הכל, ואתה בעצם חסר אונים, וזה כוח אדיר של חיילים, חמושים, מדינה שלמה כאילו עוצרת אותך. הדבר, בזמנו הדבר הכי רציתי ברגעים הקשים האלה זה להבין מה החיילים האלה מדברים, כאילו הדבר הכי משך אותי, הכי אתגר אותי, רוצה לדעת את מה השפה שהם, להבין מה הם אומרים, לא להבין את שפת האויב וכל הסיסמאות האלה, אלא כי ילד מפוחד ברגע הזה חשוב לו לדעת מה הולך לקרות בעוד 5 דקות, בעוד 10 דקות, בעוד יום, הם משחררים אותי, שלחים אותי לחקירות, לא יודע מה עושים לי. אוקיי, לקחו אותי לאיזה, אני אספר לכם רק חוויה, כאילו בעיני עצמי ובעיני כל האנשים שסובבים אותי, אולי בעיני החיילים שגם עצרו אותי, היה גיבור, התייחסו אליי כגיבור, כאילו אפילו אני זוכר שאחד החיילים בא, אתה ג'בר, אומר לי, אתה ג'בר, הוא חושב שהוא מבין ערבית, חושב שגיבור זה ג'בר. אבל אחרי זה הבנתי מה הוא מתכוון, כאילו אחרי תקופה הבנתי למה הוא מתכוון.
בקיצור, לקחו אותי אחרי שבועיים, החליטו לשחרר אותי, ואז החוויה הגדולה של הגיבור באמת הייתה שהשתחררתי מהכלא. כשהשתחררתי מהכלא זה היה בשכם, שלחו אותי לכלא ליד שכם שנקרא פרעה, ובדיוק לקראת ערב פתחו לי את הדלת, אמרו לי צא החוצה, וכשיצאתי בעצם הייתה אחת הדילמות אולי יותר קשה מהמעצר עצמו, שאני נמצא במקום לא יודע איפה אני, ולא יודע איך לחזור הביתה. ואין לי בכלל, כאילו הגיבור עכשיו, הדילמה הגדולה שעומדת בפניו היא איך למצוא את אמא, איך לחזור הביתה. ולספר לכם שלקח לי יומיים לחזור משכם לבית לחם, לחזור חזרה הביתה. הנה מישהו לקח אותנו, חכיתי עד שהשתחררו, עד אנשים שהם גדולים היו משחררים אותנו בנגלות, כדי שלא נעזור אחד לשני, משחררים אחד ועוד שעתיים עוד אחד. ואז חיכיתי שעוד אנשים שהשתחררו ולקחו אותי, אנחנו ביחד לשכם, לקח אותנו איזה נהג מונית, שם אותנו באיזה הוסטל, חיכינו עד למחרת בבוקר, שלחו אותנו. מסע, מסע גדול מאוד, ואחרי זה גיליתי שהמסלול היה כיפי בחזרה משכם לבית לחם, אבל לא בזמני. אני רוצה קצת בסיפור. בשנת 1984, אחרי כמה מעצרי מנע, גם הפכתי באמת מאוד פעיל. בשנת 84 החליט הרב משה לוינגר מקריית ארבע שהוא רוצה למגר את תופעת האבנים במחנה פליטים דאש ולהפסיק את זה לגמרי. הביא קרוון, שם אותו ממש בכניסה למחנה והתנחל לנו שם. משה לוינגר התנחל שם, זאת אומרת שגדוד של צבא צריך לשמור עליו כל הזמן, ועוד שני גדודים של מתנחלים שבאים טעמי סולידריות. ובקיצור הפך ליד המחנה שלנו סוג של מחנה צבאי, אזרחי, מתנחלים, חיילים, ומטרה מאוד אידיאלית, מטרה מאוד קרובה והכי לגיטימית שאפשר. כאילו לא צריך, רק חסכו מאיתנו לחפש את החיילים כל היום במחנה, רכזו לנו את המטרות שלנו במקום אחד. תוך זמן קצר התמכרנו לתופעה הזאת, התחלנו לזרוק אבנים עליו ביום, בלילה, בערב, בדעת, והתקדמנו לבקבוקים, והתחלנו להכין בקבוק תבערה, בקבוקי תבערה, וכעבור כמה חודשים עלו עלינו. אז היינו חוליה של מחבלים, מורכבת משישה מחבלים, ככה קראו לנו כמובן. הגדול המחבלים היה בין 16 וחצי, 16, 15 וחצי, 14 עד 13 וחצי. בקיצור הביאו אותנו, לא ניכנס לסיפור של החקירות והשבק והשפלות וכל מה שעברנו, ניכנס ישר לבית משפט. הגענו לבית משפט, בית משפט בשבילנו, כדי לסבר את האוזן, זה לא בית משפט כמו שאתם מכירים, אלא הכניסו אותנו לעולם עם כמה חיילים יושבים ודנו בסיפור שלנו. ואחרי כמה דיונים גזר עלינו השופט 4 שנים לכל אחד, למרות שבכתב האישום אפילו לא הואשמנו בסריטה לאדם, סריטה, גרימת או לנזק כלשהו באיזה רכוש, למשל שריפת אוטו, שריפת קרוון ריק, משהו כזה, כלום. בכל זאת נתנו לנו 4 שנים. זה לא מפחיד, כמה שזה נשמע מפחיד, בשביל ילד פלסטיני להיכנס לכלא זה חוויה. אפילו הרבה ילדים שחולמים להגיע למקום הזה, חולמים להקים למקום הזה, לא מפחיד. בכלא יש אנשים שלא, זה לא הכלא, זה לא דבר פלילי, שיש אנשים שגונבים וכל הדברים האלה, להפך, יש אנשים עם אידיאולוגיות, יש אנשים, אוניברסיטה הכלא, שגם אפשר בו ללמוד הכל. בקיצור, אני הגעתי לכלא, וכשהגעתי למקום שבו לומדים הכל, האמת, הדבר הראשון שרציתי ללמוד הוא התסביך שנתפס אצלי מגיל 12, לדעת מה האנשים האלה מדברים. ובדיוק איך שהגעתי לכלא, הדבר הראשון שהתחלתי לעשות זה ללמוד את השפה העברית. לא לקח לי הרבה זמן לקצר, מסמנים לי שאני צריך לקצר, כל פעם עושים לי את זה.
אז לא, לא לקח לי הרבה זמן, ממש 4-5 חודשים למדתי את השפה העברית ברמה של הפכתי מישהו שמתרגם את השפה העברית. לתרגם את השפה העברית תוך זמן כל כך קצר, כנראה היה לי רצון עז מאוד ללמוד את השפה ולדעת. וכאן בעצם משתנים דברים קצת אצלי בהבנה שלי למציאות. כילד אני, כפי שסיפרתי לכם, ישראלים, יהודים, הישראלים היא מילה חדשה שלמדנו אחרי אוסלו. לפני כן יהודים. יהודים בשבילנו הם ישות צבאית נטו. כאשר אני פגשתי ישראלים, או פגשתי אותם כחיילים, או פגשתי אותם כמתנחלים, או פגשתי אותם כחוקרים, או פגשתי אותם כשופטים, או פגשתי אותם כסוהרים, ואף פעם באמת לא פגשתי את היהודים במישור האנושי. וזה לא התאפשר לי. כאילו בחיים שבהם אני חייתי עד גיל 15-16, זה לא התאפשר לי, וכנראה שזה לא היה מתאפשר לי לולא באמת למדתי את השפה העברית. כי פשוט ללמוד את השפה זה להכיר את הבעלים של השפה בלי שיספרו לך. פשוט אתה יכול בעצמך לדעת הכל. ככה שאני, איך שלמדתי את השפה העברית, התחלתי לראות טלוויזיה, התחלתי לשמוע רדיו ולקרוא עיתונים בעברית. ובשבילי, כאשר התחלתי לראות את הדברים האלה, גיליתי דברים מאוד מאוד חדשים ומפתיעים בשבילי. ועוד פעם אני אספר לכם את הבדיחה. בזמנו, בשנות ה-80, הייתה פנינה רוזנבלום כוכבת על אז. וכשהתחלתי לראות עיתון לאישה ועיתונים כאלה וטלוויזיה ובנינה מייס לישראלים, בנינה רוזנבלום ושמבו וסבון וכל הדברים האלה, זה לא, מבחינתי ישראל הייתה סוג של מחנה צבאי שיוצאים ממנו אנשים, חיילים, פוגעים בנו וחוזרים. אפילו בחוויה הזאת כילד לא חשבתי שיש להם נשים וילדים וכל הדברים האלה. ואחד הדברים, אני אגיד לכם, אחד הדברים באמת שהקשו עליי לראות או לחשוב באמת על הישראלים כדבר, כבני אדם, הוא החוויה שנשארה איתי מהדוד שלי. כאשר חשבתי למה היהודים מחזיקים בגופה של אדם אחרי שהוא מת, כאילו מה עושים עם הגופה של דוד שלי? למה הם מחזיקים אותה? אפשר להעניש בן אדם אחרי שהוא מת? אפשר לענות אותו? מה הסיפור? כאילו חשבתי, כילד חשבתי באמת שאולי מענים אותו. כי למה הם מחזיקים אותו? וזה אחד הדברים באמת שהקשו עליי להבין באמת את הדבר. כאילו לא כל כך, כאילו לשער עם חוויה שאנשים מחזיקים בגופה של בן אדם כענישה או כצורת ענישה. זה הקשה עליי מאוד באמת לעבור לבנינה רוזנבלום. בקיצור, עשיתי 4 שנים בכלא, השתחררתי ממש לשיא של האינתיפאדה הראשונה, ומצאתי את עצמי ישר בעיל. כשהשתחררתי מצאתי, הקימו כדי למגר תופעת האבנים, הקימו גדר בגובה 8 מטר שמפריד בין המחנה לבין הכביש, כדי להגן על המתנחלים מפני הזה, מפני האבנים. ואז ישר התחלתי לפעול נגד הגדר. התארגנתי מאוד קבוצה של חבר'ה, התחלנו לפעול, להרוס את הגדר, להוריד את הגדר, לפתוח את הגדר כל יום. והיה סוג של התגרות יומיומית עם החיילים. נעצרתי לעוד שנה וחזרתי ויצאתי. בקיצור, נגיע לשלב המכריע בעצם להסכמי אוסלו. כל הזמן חשבנו, והייתה בהבנה, בהוויה, בתודעה שלנו, שהמלחמה שלנו בעצם עם היהודים היא מלחמת קיום. או שאנחנו או שהם, אין דבר באמצע. או שגומרים אותנו או שגומרים אותם. ככה אנחנו מבינים.
הוויה של אוסלו בעצם הסכמי אוסלו התחילת על כל הכישלונות של אוסלו ועל כל הגרעונות של אוסלו, אלא שבעצם השינוי שאוסלו הצליח להביא זה שיש אפשרות אחרת, ושהמלחמה שהיא באמת לא מלחמת קיום. כל עוד התחלנו לדבר על גבולות ועל אפשרות לפתרון, אז זאת אומרת שיש פתרון. ולא באמת, זה לא כזה מובן מאליו שיש אפשרות לפתרון, זה מה שהביא אוסלו. אני שייך לארגון הפתח, מאז שאני ילד בארגון הפתח. ארגון הפתח הוא הארגון שעשה את ההסכם הזה, כמה שיש אנשים שביקרו וטענו נגד ההסכם הזה, כולנו התחייבנו להסכם הזה והלכנו איתו. וחשבנו כמו שכולם חשבו, ובאופוריה שאנחנו זהו, סגרנו, סיכמנו את השלב הזה של הסכסוך והגענו לשלום. הופתענו כולנו גם, וקיבלנו את האכזבה גדולה כאשר מצאנו שהעניינים לא באמת ככה. ואז האינתיפאדה השנייה, חבר'ה הביאו את כולנו בעצם, כמו שאמר עמי איילון, שאנחנו הולכים בכיוון לא טוב, שהמקום הזה יהיה קשה לחזור. אני כחלק מדור שלם שגדל בכלא, הדור של האינתיפאדה הראשונה כמעט, ודור שלם פלסטיני גדל בכלא, לרוב יש לנו אנשים שגדלו בכלא, יש להם גם מנדט וגם אפשרות לחשוב בצורה ביקורתית וגם לבקר את עצמנו. וכולנו, אני חושב, רוב הדור הזה חשב שבאינתיפאדה השנייה אנחנו הולכים לדרך ללא מוצא. ולא היה ממש אפשרות לקום בצורה פעילה להתנגד לזה, כי רמת הדם הייתה מאוד גבוהה שהשתיקה. אבל כולנו ידענו להגיד, וכל פלסטיני משכיל שאל את עצמו ושאלנו את עצמנו בתקופה, הייתה שאלה, אין לנו ספק בצדקת דרכנו, אין לנו ספק לרגע בצדקת הדרושה שלנו לעצמאות ולחירות, אבל השאלה באמת שעומדת היום היא עד כמה האמונה הזאת בצדקות, אם בכלל האמונה הזאת בצדקת דרכנו יכולה להצדיק הרג ילדים, רצח ילדים ברחובות, בבתי קפה, באוטובוסים. וזה בעצם כמעט וגרם לדור שלם לקחת הצידה, להגיד שאנחנו בכיוון הזה לא הולכים, אנחנו יודעים שמהכיוון הזה לא חוזרים ואין כאן תועלת, ובעצם לקחנו הצידה. אני מאז התסביך שלי עם העברית והשתחררתי בכלא והתחלתי לעבוד כמתרגם, ונשארתי על המשמר, איך שאומרים. אני עוקב יום יום אחרי ישראל, אחרי מה שקורה. העבודה שלי גם המקצועית כמתרגם מחייבת אותי, אבל אני גם מאוד רוצה את זה. ואז באמת המשכתי לעקוב. אחד הדברים שעקבתי אחריהם זה היה לוחמים לשלום. עקבתי אחרי הארגון הזה, הפעילות של הארגון הזה, ההתחלות של הארגון הזה, ובאמת תפסתי את הסיפור הזה של עדיין זה מושפע מאוד מההיכרות שלי מהשפה, וההיכרות שלי, הדרך בה הכרתי את האחר והצורה וכל התהליך שעברתי הביא אותי להאמין מאוד בכוח של העשייה המשותפת. ואז פרסמו בלוחמים לשלום בקשה לאיזה עבודה למתרגם שיתנדב לאיזה עבודת תרגום. הוא יושב עליי טוב, מתרגם באמת. התנדבתי, תרגמתי ניוזלטר שלהם, ואז הזמינו אותי לאיזה פעילות תנועתית שהייתה ממש אחרי זה. הופתעתי כשהגעתי לפעילות לגלות שיש הרבה חברים שלי מהכלא, שאני מכיר מהכלא, שנמצאים בראשם סלימאן אל-חטיב, כן, שפעילים בתנועה הזאת. השתייכתי לתנועה, ואחרי זה גם גיליתי את פורום המשפחות השכולות, שגם אני וכל משפחתי כמשפחה שכולה השתייכנו אליו,
וכולנו הפכנו לפעילים. אני מאמין מאוד שההבדל בין אחמד בין ה-12 לבין אחמד בין ה-12 שגדל במחנה פליטים וראה את כל ועבר את כל מה שהוא עבר, ופשוט אני חושב שההבדל הפשוט שאני יכולתי להכיר את האחר ולהבין אותו, וברגע שיכולתי באמת את היכולת הזאת לצאת בכל הטראומה והטרגדיה שלך ולראות את האחר, זה התאפשר לי באמצעות ההכירות שלי עם השפה, באמצעות קריאה, באמצעות אולי קיצר למאות הדרך, למרות שהיא מאוד ארוכה הייתה. אז בעצם אני, מה שכל, כל הפעילות שלי, או הדבר העיקרי, הבסיסי שאני חושב היום שיכול לקדם בעצם אותנו, הוא זה להכיר אחד את השני בצורה, שני העמים יכירו בצורה בלתי אמצעית, כי עד שתכיר את האחר, תחשוב באמת שהוא בא לפגע, או בא מאיזה בסיס צבאי, וכל הקיום שלו כאילו הוא לפגוע בך. להכיר את האחר זה להכיר את הנרטיב והסיפור והכאב, ואז האפשרות להזדהות באמת. והסיפור שלנו הוא באמת לא סיפור של קיום, הסיפור שלנו הוא סיפור של טכניקה פשוטה, איפה להזיז את הקו הזה ואיפה להעביר את הגבול כאן, וזה אפשר לפתור. זה מאוד אפשר לפתור. אני מאמין היום שהדרך לפתור את זה באמת, כפי שאמר בתחילת דבריו, הפוליטיקאים באמת מונהגים, אני מאמין שהפוליטיקאים מונהגים, בעצם הם ממונים על ידינו, ואם אנחנו נחליט שאנחנו רוצים לעשות את השינוי הזה, הם רק יבצעו. אלה שיש להם גפרורים, תמיד הם דרוכים ומוכנים עם הגפרורים שלהם ופועלים, והם מיעוט, ופועלים, ועושים רעש, תשמע מה שקורה במסגד כבר כמה ימים, הם אף פעם לא קיבלו את הגפרורים שלהם. הבעיה שאנחנו עם הגפרורים שלנו בכיס ולא עושים כלום. לא, הרוב שהוא הרוב השפוי והרוב שרוצה לא עושים עם זה כלום. כאילו לא מוכנים להשתמש, לא, אנחנו לא משתמשים בגפרורים שלנו, אנחנו מאפשרים לאלה של הקיצונים להשתמש בגפרורים שלהם. מה מה לעשות זה מה שאנחנו עושים. זה יעזור. זה מה שיעזור, מה שלעשות זה מה שאנחנו עושים, זה בדיוק מה שאנחנו עושים, לנסות ככל האפשר להביא כמה שיותר אנשים שיאמינו. בכוח אנחנו לא יכולים, הכוח זה לא הדרך, ואותם זה פשוט צריך לנטרל אותם ולבטל אותם, לא להרוג אותם. אני הסביבה שלי לא כל כך מקבלת את העבודה שלי בארגון, בכלל לא מקבלת את הסיפור של העבודה המשותפת עם הישראלים, ולא חשוב, לא כי לא מאמינים בשלום, כי פשוט רואים מציאות. המציאות אומרת שממשיכים לבנות התנחלויות, המצב ממשיך להחמיר, ואתם הולכים למקום הישראלים שמאמינים בדברים שלכם, כאילו שטויות, על מה אתם מדברים? זה בדיוק פשוט אנשים לא מאמינים. לנו עוזר שאנחנו אנשים, רוב חברי התנועה בצד הפלסטיני הם אנשים שריצו שנים בכלא, יעני אנשים שיש להם את המנדט לדבר, יש להם את הכבוד לדבר. זה בדיוק כמו החברה הישראלית ששומעת ונותנת את המנדט לכל המיליטריסטי. אז שוב, חושבים שמה מה שאנחנו עושים זה לשווא, ויש גם מה שנקרא בחברה הפלסטינית ההגדרה נורמליזציה. כאילו אנשים חושבים שהעבודה שלנו עם הישראלים כאילו היא להראות שהכל בסדר, וכאילו אין להתעלם מהמצב, מהכיבוש, מהזה. וחשוב לי מאוד להדגיש שהמקום הזה מתנגדים לפעילות שלנו, ולא ממקום של סירוב לרעיון שעליו אנחנו מדברים.